שאני בת 22 שואלת, במחזור הנוכחי אני התחלתי חפיסה של גלולות מסוג חדש, וזו כבר פעם שנייה שהמחזור שלי הוא יותר מעשרה ימים. עד המחזור הקודם הייתי עם גלולות מסוג אחר. למרות ההחלפה אין שינוי, והמחזור עדיין ארוך מהרגיל, אני כבר ממש מיואשת ומחכה לתשובתך. שני היקרה, לא להתייאש. אני בטוחה שיימצא לך פתרון, אבל בואי נתחיל לאט-לאט. קודם כל נתחיל בבריאות שלך. לפני שמתחילים גלולות, וכמובן אם יש דימומים לא סדירים תוך כדי הטיפול, חשוב מאוד להיבדק כדי לראות שאת מתאימה לנטולת גלולות, שאין לך גורמי סיכון או מחלות רקע שמונעות נטילה, וכמובן לוודא שהבדיקה הגינקולוגית שלך תקינה ואת מבצעת משטח צוואר הרחם, מה שאנחנו קוראים פאפסמיר, באופן שגרתי והכל טוב. עכשיו נצא מנקודת הנחה שעשית את כל זה והכל תקין, ויש לך דימומים וטפטופים תחת השימוש בגלולות, ובעיקר אחרי שהחלפת הן שהן מכילות שני סוגי הורמונים, הפרוגסטרון, שמונע ביוץ ומונע הריון, בעוד מספר דרכים, וגם האסטרוגן שעוזר במניעת הריון, אבל גם מייצב את רירית הרחם, ובזה מפחית את הסיכוי לדימומים לא סדירים, אוקיי? Okay? פרוגסטרון ואסטרוגן. הדימום שיש בין החפיסות, כשאנחנו מסיימים אחת ולפני שאנחנו מתחילים את החפיסה הבאה, זה לא באמת מחזור, זה לא באמת וסת. זה פשוט דימום שנובע מהירידה של רמת ההורמונים ברגע שמפסיקים לקחת את הגלולות. נשים רבות מתלוננות על דימום לא סדיר, ואפילו לאורך כל החודש, בחודשי הטיפול הראשונים בגלולות. אבל אחרי כמה חודשי שימוש, גם המשך וגם העוצמה של הדימום הוויסטי עצמו יורדים באופן משמעותי, וגם הדימומים בין המחזור פוחתים עד שהם נעלמים. אז יש בעצם כמה כללים שיכולים לעזור לך, שימי לב. הכלל הראשון הוא שאת צריכה להקפיד לקחת את הגלולה כל יום באותה שעה. תשתדלי מאוד לא לשכוח לקחת. כל שינוי כזה בשעה, ובוודאי אם את מפספסת, מגדיל את הסיכוי להופעה של דימומים לא סדירים. זה כלל מספר אחד. הכלל השני, סבלנות. לגוף לוקח זמן להתרגל לגלולה. ברוב המקרים, אחרי כמה חודשים, הכל מסתדר. אם בכל זאת לא מסתדר, למרות שני הסעיפים הקודמים שהזכרתי, שינוי לגלולה עם מינון אסטרוגן מעט גבוה יותר אולי יכול לעזור. אז זהו בעצם שאני צריכה לזכור שבהנחה שאת בריאה ונבדקת שגרתית בצורה מסודרת, העניין הזה של הדימומים הלא סדירים תחת נטילת גלולות הוא עניין פתיר לחלוטין, עם קצת סבלנות והקפדה על כמה כללים קטנים. שיהיה לך בהצלחה. לטיפים נוספים, היכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv.